להם, סיסי ועבדאללה, כנראה פספסו את ההזדמנות הזו לפני שנה. צבי יחזקאלי, תודה, ונמצא איתנו אחד האנשים הבודדים שידעו על אותה פגישה מרובת, יושב ראש האופוזיציה יצחק הרצוג, ערב טוב. ערב טוב לך, תמר. אז אתה זוכר היום לסוג של צדק מאוחר, כי היום ברק רביד בהארץ מפרסם את הפרטים שעל בסיסם כנראה שבאמת האמנת שיש סיכוי למהלך מדיני. מצד שני, בסופו של דבר, נתניהו קבר את היוזמה הזו, אז לא היית נאיבי כשמלכתחילה חשבת שיש סיכוי למהלך כזה? תשמעי, אם אני מאבחן איזושהי הזדמנות לשינוי היסטורי, אני לא מחמיץ, אני מנסה למצות. זה מה שהיה. אני רציתי בכל מאודי למנוע עוד סבבים של ארונות מתים וחיילים הרוגים ופצועים ואזרחים בפיגועים. וזה הכל. וכשהגיעה אליי ההזדמנות הזו, והיא הגיעה בעקבות אותה פסגה. בעקבות אותה פסגה, ישבתי עם נתניהו במרץ 2016 ליומיים של שיחות, הגענו לפרטי פרטים של פרטי הפרטים, ולאחר מכן התחלנו לגבש נייר שהוא היה הנספח הסודי שגובש בינינו, והאמור היה להיחשף בזמן חשיפת ההסכמים הקואליציוניים, והנייר הזה היה משנה את פני המזרח התיכון. נספח, זה הכל, ומי שברח בסוף היה נתניהו. כן, אבל עוד לפני כן, אתם דנים באותו נספח, ואמורה הייתה להיות לך זכות וטו על בנייה בהתנחלויות, נכון? קודם כל, אני רוצה להסביר למה בכלל נעניתי לפנייתו. הרי באופן טבעי יש חוסר אמון בסיסי. נעניתי לפנייתו לאור העובדה שמנהיגים חשובים ביותר מכל העולם, ובמיוחד מן האזור, הבהירו לי במישרין, לא דרכו, עד כמה הם מעוניינים שאני אכנס לממשלה, כיוון שהם ראו בכך את הוכחת הרצינות של נתניהו למהלך. כי הם בפועל לא באמת מאמינים לו. מי המנהיגים שאתם דיברתם? לא אפרט. בוא נדבר על אותו מסמך. אמורה הייתה להיות לך זכות וטו, אם אני מבינה נכון, על הבנייה בהתנחלויות. נתניהו הסכים לכך ואז חזר בו, מה היה שם? אני סיכמתי איתו על 5-6 נקודות, בין היתר הסכמה לעקרונות מיוזמת השלום הערבית, בין היתר להמשך בניית הגדר, ההיפרדות מן הפלסטינים, ועידה אזורית וכו', ובין היתר הקפאת הבנייה מחוץ לגושים. קיבלתי וטו מלא על הבנייה ביהודה ושומרון, תוך כדי שהתחייבתי לפעול כמי שאחראי על המשא ומתן, להביא להסכמה בינלאומית לבנייה בגושים. ואז קרו שני דברים. הוא הכניס למשא ומתן הזה את יריב לוין, ויריב לוין כל הזמן חפר לו ומוסס אותו והסביר לו עד כמה בליכוד אי אפשר לדבר על הגושים, ואחרי שהוא שכנע אותו לא לדבר על הגושים, הוא גם שכנע אותו לרדת מהרעיון של נספח שאמור היה להיות מוצג לכנסת, כי נתניהו הסביר לי, זה יפרק לי את הליכוד. וככה הכל הלך לעולמו. הוא הסביר לך שהבעיה היא בעיה פוליטית, לא שהוא לא רוצה ללכת למהלך? בהחלט. תבהיר לנו נקודה אחת שאין עליה הסכמה. על פי מקורות אמריקנים שאומרים להארץ, קרי הוא זה שיזם את הפגישה המרובעת, נתניהו אומר היום, אני יזמתי את הפגישה הזו, למיטב הבנתך? לפי מיטב ידיעתי, קרי הוא זה שיזם את הפסגה הזו. זו הייתה ועידה שנשמרה בחשאיות גמורה, היא הייתה חשובה. טוב שיש מהלכים כאלה, אני בוודאי מאוד מאוד שמחתי על כך, וחשבתי שזו הזדמנות גדולה לשנות את פני המזרח התיכון, ולהביא לעמנו ולעמים שסביבנו בעצם תקווה גדולה. אבל השאלה האחרונה, בסופו של דבר, כשאנחנו יודעים את התוצאה, יכול להיות שנתניהו שיחק בך, שהוא היה צריך את הכניסה שלך, כי בגלל שיש לו את אורן חזן על חודו של קול, בגלל שהוא חשש ממהלך של הממשל של אובמה לקראת סוף ימיו, והוא היה צריך אותך שם, לא כי הוא באמת האמין בזה. תראי, תמר, אצלי באמת יש עיקרון אחד, כל מי שמכיר אותי יודע, המדינה מעל הכל, המדינה מעל החיים שלי, המדינה היא הדבר הכי חשוב לי, ואם אני רואה משהו שיכול לעשות טוב למדינה, אני אלך על זה בלי לספור ממטר. זה הכל, ולכן הייתי מוכן לקחת את הסיכון. הייתי מוכן אפילו ללכת לקרב בתוך המפלגה שלי. ואמרתי לנתניהו, בואו נלך ביחד, שתי התנועות ההיסטוריות הגדולות של המדינה, למהלך שובר שוויון, והוא מצמץ וברח. ואתה חושב שעכשיו יש סיכוי שהוא ישנה דעתו במשפט? אין לי מושג, אני לא עוסק בפרשנות של נתניהו, לדעתי הוא בקושי שולט בממשלה שלו. ראש הממשלה בפועל זה נפתלי בנט, כמו שאז הוא היה בפועל, עכשיו בברור. נפתלי בנט הוא זה שמחשק אותו. חבר הכנסת יצחק הרצוג, תודה רבה. תודה. העניין הבא שלנו, תינוקת בת 6 חודשים, שוכבת מאז לידתה לבד בבית החולים